בוקר טוב. מילה אחת על השיעור הזה. השיעור הזה השנה ימשיך את השיעור של שנה שעברה, אבל לא תלוי בו. כל שבוע אנחנו נקרא פתיחה של איזשהו ספר. ועל ידי כך נכיר גם קצת את הספר, אולי נפתה ללמוד אותו, ללמוד בו, אבל גם לשים לב מה פותח ספר, ובעזרת זה אנחנו גם נפתח את השבוע, כך שנרוויח שני דברים. אני חושב שאין משהו מתאים יותר מאשר לעסוק בפתיחה, אם כי אם אתם שמים לב שזה לא פתיחה לספר, זה לפתיחה לשער. כן, כלומר, זו פתיחה לשער בספרו של רב חיים מוולוז'ין, נפש החיים. אני אסביר קודם כל כמה דברים תפיסתיים, כלליים, למטרה של הספר הזה, ולאחר מכן נקרא רק את הפתיחה כדי להבין את האתגר שעומד בפנינו. מי עומד, מי הוא המודל, מהי הדמות שעומדת לנגד עינינו כאשר אנחנו מבקשים לעשות את הדבר הנכון, לעבוד את הקדוש ברוך הוא וכדומה? השאלה הזאת שאלה באמת מרתקת. אם הייתי שואל את התנ"ך, מי מהדמויות המרכזיות בתנ"ך? מהם התפקידים, המרכזיים בתנ"ך? אחד, מה? מלך, ושתיים, מה? נביא, נכון? המלך והנביא הם שתי הדמויות המרכזיות ביותר שאנחנו מוצאים בדרך כלל בתנ"ך. התנ"ך סובב סביבם. גם על משה רבנו כתוב, ואי וישורון מלך, בהתאסף ראשי עם. גם על משה רבנו כתוב, ולא קם בישראל נביא עוד. נכון? כלומר, אלה מהדברים שמודגשים על משה רבנו. איפה נמצא תלמוד תורה בתנ"ך? התלמיד החכם? כמעט ולא. עכשיו, שופטים אולי וכדומה, זה בעיקר מהפך שקורה בספר עזרא. מי שמכיר את ספר עזרא, או לדרך דיוק בספר נחמיה, מהפך מאוד גדול שקורה בתקופת בית שני, שבה בעצם אנחנו מתהפכים. מי מהדמויות המרכזיות של הבית השני? מה? מלך אין כמעט. מי מבית שני מה? א' הכהנים, נכון? ודבר שני, הולך וצומח הסופרים, התלמיד חכם. נכון? כשאתה קורא את הגמרא, אתה רואה שהדמות המרכזית, האופי המרכזי הוא התלמיד חכם. עכשיו זה מהפך עצום, זה בעל משמעות מאוד גדולה. זה לא שלא היית, לא היה תלמוד תורה קודם לכן, אבל זה בהחלט, יש לזה משמעות מאוד גדולה. מי הדמות שאתה רואה מול העיניים? אתן הערה קטנטונת קצת, שהיא מחייבת שיחה ארוכה, אבל אני רוצה לכם דוגמה מהחיים שלכם. קחו את, אני לא יודע באיזה תנועת נוער אתם, לא הייתם, אני מניח שחלק גדול פה היו בתנועת נוער, בני עקיבא, עזרא, אריאל, לא יודע מה, צופים דתיים וכדומה. מי מהדמויות שלאורם התנועת הנוער מחנכת? מי עם הדמויות שהוזכרו הכי הרבה? שמות. מה? אשריך. אשריך שאצלך הזכירו את רבי עקיבא הכי הרבה. אצלי, לפחות בסניפים של הילדים והנכדים שלי, לא. מי מדליק את העיניים לחבר'ה? יפה, אימנואל מורנו, רועי קליין, נכון? כלומר, השם יקום דמם. זאת אומרת, אתם שמים, ובאמת, לא, אני מניח ש... לא יודע אם אי פעם בתנועת הנוער עסקתם בראשי ישיבות, תלמידי חכמים וכדומה. תשאלו בכלל, באופן בסיסי, במה אימא יש לאימא שני ילדים, מפה במגלן, או אחד שעבר את כל הבחינות של הרבנות? במה היא מתגאה? נכון? כלומר, עכשיו, אני לא אומר את זה כרגע בביקור, אני כן, קצת, אבל זה לא הנקודה המרכזית, כן? כלומר, הנקודה המרכזית היא שאני רוצה שתבינו שהשאלה מה עומד במוקד, מי המודל, מה הדמויות וכדומה, היא דבר שמשתנה גם היסטורית ברוחב ענק, וגם מקומית, ברוחב של תנועות נוער וכדומה, בעשרות שנים. כלומר, מדובר פה באמת בתהליכים מאוד מאוד מרתקים.
למה כל ההקדמה הזאת באה? ההקדמה הגדולה הזאת באה כדי לומר שזה היה אחד המאבקים המרכזיים ביותר, שבמידה מסוימת ממשיכים עד היום, שבין החסידות לבין המתנגדות. את מי העמיד המתנגדות הליטאית בתור הדמות? את ראשי ישיבה, את הישיבות, אתה צודק, הייתי אומר את התלמיד חכם, כי לא היו הרבה ישיבות, בכלל, רוב תלמוד תורה לא התקיים בישיבות, התקיים בקלויזים, התקיים בזה, היו מעט מאוד ישיבות, אבל באופן בסיסי צדקת, במובן הזה שהדמות המרכזית שעומדת מול הפרק, על הפרק, שאותו אנחנו רואים, הוא התלמיד החכם, הוא הגאון, הוא מלמד התורה וכדומה. מי הדמות שהחסידות העמידה במוקד? מה? את הצדק. עכשיו, זה לא סתירה. יכול להיות תלמיד חכם שהוא צדיק, יכול להיות צדיק שהוא תלמיד חכם. זה לא, חס וחלילה, היו חסידויות מאוד מאוד למדניות. גור, סוכטשוב וכדומה, כן, חבד. והיו כמובן ליטאים שהם היו בהם צדקים. אבל באופן בסיסי, השאלה היא, מה אתה שם במוקד? כן, כלומר, מה אתה שם במוקד? מה אתה שם ביסוד? שאתה מתווה מול העיניים והופך להיות את הדבר המרכזי של עבודת השם, של דמות עבודת השם וכדומה. אז כפי שאמרתם בצדק, הדמות המרכזית שחסידות ובעל השם טוב בא לחדש בעולם, זה דמות בעל השם טוב, כן? כלומר דמות הצדיק, דמות האדמור וכדומה, ושזה לא רק מי הדמות, אלא גם מה השם אלוקיך שואל מעמך. איפה אתה שם את המוקד? אתה שם את המוקד בתפילה, אתה שם את המוקד בשמחה, אתה שם את המוקד בעלת הניצוצות, אתה שם את המוקד בהתוועדות החברתית, החסידית וכדומה, או שאתה שם את המוקד בתלמוד תורה עיקש, מתמיד, מתמסר לתוך איפה המוקד? והסיבה, או אחת הסיבות המרכזיות כמובן שהליטאיות בראשה הגרה ראתה את הסיכון העצום שעלול לצמוח מתוך החסידות, זו העובדה שמוסת פה המוקד, כן? כלומר מוסת למקום אחר, המוקד, השורש, היסוד של עבודת השם, של מה הקדוש ברוך הוא שואל ממך, מתלמוד תורה למה שמאפיין את הצדיק, את החבורה החסידית, את עבודת השם, את ההתוועדות וכדומה. וכידוע לכם, הגר"א ניהל מלחמת חורמה נגד הדבר הזה, עד כדי כך שלפחות היסטורית מספרים שהוא לא הסכים אפילו להיפגש, כן, עם האדמו"ר הזקן, לא הסכים אפילו לבוא במגע. והנודע ביהודה למשל כותב באחת התשובות שלו, צדיקים ילכו בם וחסידים ייכשלו בם, כן, כלומר ככה הוא כותב, והמאבק, אני לא צריך לספר לכם על המאבק חסידות ומתנגדות שאתם רואים וכדומה. כמובן אני חייב להעיר, אני לא הולך לעסוק בזה, ככל שהתקופות הלכו וזה התקדמו, אז אחרי המאבק הגדול העצום הייתה השפעה הדדית, כן? היום היהדות הליטאית, יש לו המון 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 יסודות חסידיים, של צדיק, של ברכות, של קברים, של זה וכדומה, כל מי שמכיר את מה שקורה היום לא רחוק מפה, בבני ברק, וגם מובן, יש חסידויות מאוד למדניות, כך שהחלוקה הזאת היא הדיכוטומית הזאת, אבל בתקופה שבה אנחנו עוסקים היא הייתה מאוד מאוד דיכוטומית. תלמידו המובהק של הגר"א, רב חיים מוולוז'ין, זה כבר דור שני. ורב חיים מוולוז'ין כותב ספר שנקרא נפש החיים, שעיקרו ומהותו ויסודו הוא להתמודד עם התפיסה החסידית. להציע את התפיסה, נקרא זה המסנגדית, ביסוד הגדול, ספר מאוד מאוד בסיסי, מאוד חשוב, מאוד מהותי, ספר קבלי, כלומר בניגוד לתפיסה המקובלת ש... ליטאיות היא רק ניגלה וחסידות היא נסתר והבלים. הגר"א כתב פירוש להדרזותא בזוהר, וכמובן מי שיקרא את נפש החיים, ספר מאוד קבלי, ומציב את היסודות הגדולים של התפיסה האלטרנטיבית הבסיסית לחסידות. הוא מתעמת שם בעיקר עם הבעל שם טוב, ועם, לא ישירות, כן? אבל אתה רואה בין השורות, ועם האדמו"ר הזקן. עם בעל התניא, זה אלה הם שני
אלה הם שני הכתובות, והוא מציג את ה... כלומר, מי שרוצה ללמוד את התפיסה הליטאית, הקלאסית, היסודית, הבסיסית וכדומה, נפש החיים הוא ספר שחשוב בפני עצמו גם. כלומר, יש לו המון משמעויות על התפילה. אבל בנפש החיים, כמובן שהשער הכי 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 חשוב יהיה, שער תלמוד תורה. כן? שער תלמוד תורה, וזה שער דלד. כן? ולכן אני פותח את הפתיחה לשער תלמוד תורה, ששם בעצם מציב רב חיים מוולוז'ין את הדמות של התלמיד חכם, דמות של לומד התורה, בתור לא התוועדויות ולא ניגונים ולא דבקות ולא וכדומה וכדומה, אלא תלמוד תורה, וגם לא תלמוד תורה שבא להשיג איזושהי מטרה אחרת, אלא תלמוד תורה כמטרה ראשונית, כמטרה הווייתית. עצם ידיעת התורה היא מהותו של האדם, היא המשימה הגדולה, היא עבודת השם הגדולה של מומלץ אגב מאוד מאוד, זה באמת ספר כניסה לעולם התורה, למי שעוד לא למד אני מדבר על שיעור ב', ולמי שעוד לא למד משיעור א' וכדומה, לקבוע קביעות, כלומר חברותה בשער ד', נדמה לי יש שם 26 פרקים, פשוט ממש, אם אנחנו מפסים את הספר שכותב על משמעות תלמוד תורה, על מטרת תלמוד תורה, על למה בכלל אנחנו מעמידים במוקד מאוד משמעותי את תלמוד התורה ואת ידיעתה, אז כדאי באמת מבין כל הספרות שקיימת על הנושא הזה, רב חיים מוולוז'ין בנפש החיים, שער ד', הוא היסוד הגדול, מדי פעם גם אנחנו לומדים אותו פה בישיבה בשיעורים שונים וכדומה. עכשיו, אבא נקרא רק את הפתיחה לתלמוד תורה. כותב רב חיים מוולוז'ין כך, עוד זאת אמרתי, לבוא במגילת ספר, כלומר אתם שמים לב כבר, אחרי שלושה שערים גדולים על התפילה, על דברים, על עבודת השם, על דברים אחרים, אומר, אבל עכשיו הגיע הזמן לעסוק בנושא, כתוב בגודל החיוב של עסק התורה על כל איש ישראל יום ולילה. ולהרחיב מעט הדיבור בלשון מדברת גדולת יקר תפארתה ומעלתה של התורה. כן? כלומר, קודם כל, השער ד' אומר, אנחנו צריכים קודם כל ללמוד את גדולתה וחשיבותה של התורה, אבל המטרה היא לא ספר פילוסופיה על התורה, אלא, וזה המשפט הבא, והאדם הישר העוסק והוגה בה בתורת חסד על לשונו, לעשות נחת רוח ליוצרו ובוראו יתברך שמו. אתם שמים לב שפה רב חיים כבר רומז, אני סובר שעולמה של עבודת השם, מתמקד ועשיית נחת רוח ליוצרו, מתמקד בעובדה שאדם עוסק בתורה, לומד בתורה. ואיש דעת, כמוכם, המאמץ כוח לסומכה ולסעדה ולהחזיק בדקיה, אחרי אשר זה ימים רבים לישראל, שהושפל עסק התורה הקדושה בכל דור ודור. כלומר, רב חיים כאן מקונן על כך, שבסופו של דבר זה לא חידוש, עוד לפני הבעל שם טוב, עוד לפני החסידות, באופן כללי, אם נתתי את הדוגמה מדורנו, בין מגלן לבין כל מבחני הרבנות, אבל הדבר הזה אומר, לאורך שנים ולאורך כל הדורות, בסופו של דבר, העריכו גבירים, העריכו מנהיגי ציבור, העריכו וכדומה, מעמדם של לומדי התורה היה ככה, ולכן אומר, חשוב לכתוב עכשיו את הספר על לומדי תורה. אבל זה היה נכון תמיד. מה קרה עכשיו? ואין אתה בדורות האלה הללו, בעוונותינו הרבים, נפלה מאוד מאוד. נתונה בסתר המדרגה התחתונה, רחמנא ליצלן. כלומר, מלמד תלמוד תורה לשם תלמוד תורה, נמצא טוען רב חיים, לפני 200-250 שנה, בסתר המדרגה התחתונה, רחמנא ליצלן. כאשר איננו הראות אתה ברבת בני עמנו מגודל סבל מסע או לפרנסה, השם מרחם. כלומר, קודם כל הוא מסנגר על הדבר הזה, אומר אילוצים, המצב הוא קשה, כלכלית, אנשים לא יכולים להתמסר ללמוד תורה, השינויים, הגירושים, הפוגרומים, כל האווירה הזאת היא אווירה מאוד קשה, ולכן אנשים לא יכולים להתמסר לתלמוד תורה, אבל אתם מבינים שהוא לא הולך לראות בזה את הסיבה היחידה. שימו לב, וגם כמה מאותן, אשר קרבת אלוהים יחפצון,
עכשיו אתם שמים לב שהוא הולך לדבר אל אלה שכן מבקשים את עבודת השם, שכן פנויים לעבודת השם, אבל הם בחרו לעצמם לקבוע כל עיקר לימודם בספרי יראה ומוסר כל הימים, בלא קביעות עיקר העסק בתורתנו הקדושה במקראות והלכות מרובות. כלומר, יש פה טעות, טוען רב חיים, מהותית, יסודית בכך, שאנשים שמבקשים להיות מחוברים וקשורים ודבקים בריבונו של עולם, עוסקים בספרי, או העמידו כמוקד ספרי מוסר ומידות, ולא את עסק התורה. ועדיין לא ראו מאורות מימיהם ולא נגע עליהם אור התורה, השם יסלח להם, כי כוונתם לשמיים. אבל לא זו הדרך, ישכון במאור השם. לא זו הדרך. רגע, אז רב חיים מתנגד ללימוד מידות, ללימוד יראה, חס וחלילה, הוא אומר. והאמת, כי ספרי יראה אינם ככל דרכי השם הישרים. כי דורות הראשונים היו קבועים כל ימיהם בעסק והיגיון תורתנו הקדשה, תקורים בעולי המדרשות, בגמרא, פוסקים תוספות, ושלהבת אהבת תורתנו הקדושה היה בוער בליבם כאש בוערת, באהבת ויראת השם תאורה, וכל חפצם להגדיל כבודה ולהאדירה, והרחיבו גבולם בתלמידים רבים הגונים למען תמלא הארץ דעה, וכאשר ערכו הימים הנה כן דרכו של היצר מעולם להתקנה בעם השם אלה, כאשר הם הדורכים בדרך השם כראוי להטיל בהם ערס. עד כמה תלמידים שמו כל קביעותם ועסקם רק בפלפולה של תורה ולא זולת כלל. ושנינו במשנתנו אם אין יראה אין חוכמה. כלומר, אומר רב חיים, תראו, אני לא אומר, חס וחלילה, לא ללמוד ספרי מידות ויראה. לא, אני גם יכול לומר את זה. מניסיוני, אני ראיתי, אומר רב חיים, שהיו תלמידי חכמים שמילאו את ראשם בתורה, ובידיעת התורה וכדומה, אבל היצר הרע הסית אותם והטיל בזה ערס, והם באמת היו בלי מידות טובות, שחצנים, גאוותנים, מעוררי מלחמות, לא מתפללים וכדומה, כולם רק בתורה. אז ודאי ודאי, ולכן לזאת התעוררו עצמם כמה מגדוליהם עיני העדה, אשר דרכם בקודש, לשקוד על תקנת כלל אחינו בית ישראל, ליישר האדורים ולגדור פרצותם, להרים המכשול מדרך עם השם, ומילאו את ידם לבוא בתוכחות במוסרים ומידות, וחיברו ספרי יראה להשאיר לב העם, להיותם עוסקים בתורה הקדושה ובעבודתם ביראת השם תאורה. כן, כלומר, יש מקום לזה, יש צורך לזה. רב חיים מזהיר אותנו, שגם אלה שעסוקים בעיקר בתלמוד תורה, צריכים לדעת, שיש גם ערס שיכול לחלחל בהם, של התנהגות אנושית פגומה, של חטאים מוסריים, של לא יודע, כל תופעות שליליות, שספרי המידות והמוסר בכלל צריך להתמודד עם זה. אבל אמנם כל איש תבונות אשר שכלו ישר הולך, יבין מדעתו כי לא כיוונו בהם להזניח חס וחלילה העסק בגופי התורה, ולהיות אך עסוק כל הימים בספרי מוסרם, אלא כוונתם רצויה הייתה שכל עיקר קביעת לימוד עם הקודש, יהיה רק בתורה הקדושה בכתב ובעל פה והלכות מרובות, הן הן גופי תורה, וגם ביראת השם תאורה. אבל קרה פה תקלה, והנה אתה בדרות הללו בעוונותינו הרבים נהפוכו, הגבוה השפל, שכמה וכמה שמו כל עיקר קביעת לימודם רוב הימים רק בספרי היראה ומוסר, ואומרם כי זה כל האדם בעולמו לעסוק בהם תמיד, כי הם המלהיבים הלבבות, אשר אז יקנה לבבו להכניע, לשבר היצר מתאבותיו, ולהתיישר במידות טובות, וחתר תורה מונח בקרן זווית, ובעיניי ראיתי בפלך אחד שכל כך התפשט אצלם זאת, עד שברוב בתי מדרשם אין בהם רק ספרי מוסר לרוב. אם אתם שמים לב, רב חיים עכשיו כבר מנהל מאבק, לא רק נגד החסידות, אלא גם נגד תנועת המוסר, נכון? ואפילו ש"ס שלם, אחד שלם אין בו, ותך עיניהם הראות מאבין והשכיל ליבותם, אשר לא זו הדרך בחר בו השם כי לא ירצה, ועוד מעט בהמשך הזמן יוכלו להיות חס וחלילה, להיות כהן מורה ותורה מה תהיה עליה. לכן, לא יכולתי לשתוק. אין לזאת, עצור במילין מיוחל, זה פסוק מ...
שאומרים הרעים של איוב לאיוב, אנחנו לא יכולים לשתוק. ואני חייב מלהודיע בשבטי ישראל נאמנה ליראי השם וחושבי שמו, את הדרך ילכו בה לאורה של תורה. אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה, לבון ביטולה של תורה, כאשר הוא יתברך שמו, יקנה לה לתבוע אלבונה. ועכשיו הוא מסרטט במה יעסוק השער ד' אחד, מה זה? הוא תחילה תשים דברתי בעניין עסק התורה לשמה, מהו עניין לשמה? כי גם זה פריחתת לכמה המונים עצמם מעסק התורה הקדושה, בחושבם כי עניין לשמה פירוש בדבקות גדול בלי הפסק, וגם ראה חולה יותר מזה שסוברים בדעתם שעסק התורה בלא דבקות אין כלום בו ללא תועלת, שום תועלת חס וחלילה. ולזאת כשרואים עצמם שאין ליבם הולך לזאת המדרגה שיהיה לימודם בדבקות מידי, לא יתחילו כלל ללמוד ועל כן תפוג תורה חס וחלילה. כלומר, הדבר הראשון שאומר רב חיים, יש המשימה הגדולה של שער ד' ובאמת בזה הוא מתחיל, קודם כל להסביר שמה שאנחנו עושים בישיבה, תלמוד תורה בראש ובראשונה, לא בא לשרת משהו אחר. הוא לא בא לשרת את הדבקות בקדוש ברוך הוא. תלמוד תורה לא מותנה בדבקות, הלוואי וטוב שתלמוד תורה יוביל לדבקות, ואפשר בתלמוד תורה להגיע באמת לשכל אלוקי, להבנה אלוקית, אבל זה לא המטרה. והמטרה של תלמוד תורה איננה תיקון המידות, והמטרה של תיקון המידות איננה מוסר וכדומה. המטרה של תלמוד התורה היא תלמוד התורה. כן, בזה, לזה הוא מקדיש את הפרקים הראשונים של שער ד', להסביר מה אני מבקש לעשות, מה היא התוצאה מבוקשת מכל השעות שאנחנו לומדים בישיבה, את כל השעות שאנחנו משקיעים בתלמוד תורה, זה קודם כל להסביר מה אני מבקש לעשות בזה. ובהמשך הוא אומר, וממשך העניינים מתברר עם השם ממילא מעלתה של התורה הקדושה והאדם העוסק בה כראוי. לזאת ההכרח להביא קצת מאמרי רזל בשעס ומדרשים וזוהר, אשר בהם ידובר נפלאות מעלת התורה הקדושה ועוסק בה וגודל זכרה ועונשה רחמנה ליצלן. הגם שכל אלו המאמרים ידועים ומפורסמים, עם כל זה כי בצדים להלהיב ליבות החפצים להידבק באהבת תורתו יתברך ולהתרונן בצל, להתלונן בצל העליון נורא. כלומר, לפנינו איפה אומר רב חיים משימה. המשימה הגדולה היא לתת תשובה לשאלה, מה אני מבקש בתלמוד תורה? למה תלמוד תורה הוא המרכז? למה כל הדברים האחרים, וזה מה שיפה פה, רב חיים לא אומר שהם לא חשובים. בוודאי ובוודאי שמידות טובות, בוודאי ובוודאי שדברי מוסר, של דבקות, של קשר עם הקדוש ברוך הוא, של תפילה, אמרתי שבזה הוא בכלל משקיע את השערים הקודמים וכדומה. אבל לעשות איזשהו סדר, אני חוזר למשפטים שבהם פתחתי את השיעור, לעשות איזשהו סדר מבחינת מה טיב היעדים שלנו, כן? כלומר, מה אנחנו מבקשים לעשות, ועד כמה באמת עצם ידיעת התורה, אם אני בנושאים שאנחנו עוסקים, עכשיו, כן? כלומר, עצם ידיעת התורה בהבנה מה בעצם משמעותן של ברכות תפילת עמידה ותקיעה על סדר ה... על סדר הברכות וכן הלאה וכן הלאה, כל מה שקשור לראש השנה, למה עצם העובדה שהשכל מתמלא בהם, שהשכל עוסק בהם, שהוא קשור בהם, שהוא מחובר בהם וכדומה, הם מטרה, המטרה. וכל הדברים האחרים הם דברים, מה שאני אומר שוב, מאוד יפה אצל רב חיים, זה שרב חיים לא שולל את עצם קיומם, את מהות קיומם, את כל מה שנמצא בדברים האחרים, לא חס וחלילה, אבל הוא אומר, יש פה איזשהו היפוך לא נכון של מה עומד, את מי אתה רואה במוקד ומה אתה רואה כמטרה העיקרית, ומהם הדברים שהם חשובים, שמשרתים את המטרה העיקרית וכדומה. שוב, אפילו רב חיים, אם תדייקו אותו בדבריו, לא אומר שתלמוד תורה לא יכול להוביל לדבקות בריבונו של עולם, לעומק יותר גדול. הוא לא אומר שתלמוד תורה לא יכול להוביל בכלל התרגלות, לשים לב למה שאתה עושה בחיים. ואז מידות יותר מתוקנות, הכוונה יותר מדי, כל הדברים האלה הם נכונים. אבל בוא קודם כל נסדר מהי המטרה, ומה עם כל גם התנאים, וגם תוצאות הלוואי, תוצאות הלוואי, הלוואי לא במובן השולי, תוצאות המלוות את היסוד הכללי ואת האווירה הכללית, כל הדברים האלה ביחד הם בעצם האתגר הגדול שעומד לפנינו, בתלמוד תורה. אז זה בעצם, כפי שאמרתי, זו לא פתיחה לספר נפש החיים. בעצם אין לנו פתיחה לנפש החיים. נפש החיים יש פתיחה של הבן שלו, לכן לא, בן שלו שרק מדבר על אבא הגדול ומה מטרתו וכדומה, אז לכן לא למדנו את זה. אבל זו פתיחה בעצם לשער ד',
ובאמת, ליתר דיוק זה לכמה פרקים, 8 פרקים לפני שער ד' ולאחר מכן לשער ד', שבא לתת מענה לשאלה של תלמוד תורה, ואני חושב שא', כמובן, זה ממש טבעי שנלמד את זה כפתיחה לשנה החדשה, לשנת התלמוד התורה החדשה שאנחנו פותחים, אבל ב', זו גם המלצה. זו גם המלצה למי שמחפש משהו, קודם כל להתקרב להבנת מה אנחנו מבקשים מתלמוד תורה, ללמוד את נפש החיים, הן את הפרקים של פותחים את שער ד' והן את שער ד' עצמו. אפשר גם לומר שלפי כמות ההדפסות של הספר הזה, הספר הזה הודפס עשרות פעמים, כלומר זה ספר מאוד אהוב בעולם התורה, מאוד אהוב בעולם הישיבות, והוא יכול לפתוח לנו, בעזרת השם, שבוע טוב וחודש טוב ויום טוב ושנה טובה של לימוד, כדי לתת מענה לשאלה מה אנחנו מבקשים בעצם לעשות בתוך תלמוד התורה שלנו. שבוע טוב.